כן. כשהיית בפקיעין והייתם צריכים לעבור לחדרה והכל? עברנו אחר כך לפקיעין, אני ואמא ונירה נדמה לי, נכון? כן. אני ואמא ונירה הלכנו לפקיעין בשביל לאסוף את הזיתים מהכפר, ובדיוק חיכתה, אני לא יודע, בכל אופן לאסוף משהו, ובאותו ערב האצ"ל זרק בשוק הערבי פצצה ונהרגו כמה מאות ערבים. אז הערבים באו הכנופיות ורצו בשוק הערבי בחיפה לחסל את כל היהודים. היינו רק 3 משפחות, הייתה משפחת זינאתי, עבדאללה ויוסף זינאתי ואני. ואז אמרו, אני עבדתי בגדר הצפוני, אז אמרו כאילו שאני הייתי מרגל כזה. והתחילו, באו לחפש אותנו, באו השכנים שלנו, הדרוזים, אמרו לאמא, בואי את עם הילדים, תשני פה אצלנו. אמא אומרת, למה, מה יש, מה? בואי, מה אכפת לך, תשני פה, אני יודע מה. טוב, והתחילו לספר לה שיש שמועות, כל מיני שמועות, שיש כנופיות, מה זה. אז אמא אמרה, טוב, אם ככה, לקחה אותנו, אני ומירה, והלכנו לשמיים אצל השכנים הדרוזים. בלילה אנחנו שומעים שבאים לחטופה ופתחו את העליה שלנו, התחילו לדחוף בין אברהים יהודים ובין יהודים. אז היה שם לנו שכן אחד, כמו שהבן שלו היה לו בן יחיד. בועז ג'זר, תמיד אני הייתי מרביץ לו מכות והיה מתרגז, זה אבא שלו. הוא ילד גדול. פארס אניסה. כן, סאלח אניסה. פארס אניסה. אז הוא אמר להם, תחפשו טוב. סלים? אני לא יודע בכל אופן מה. אז הוא אמר להם, תחפשו טוב, הוא ישנו שם אצל סאלח. נדמה לי שהוא היה מוסלמי היחידי בה. לא מוסלמי, הוא היה דרוזי גם. ובסוף באו הדרוזים מכל הכפרים הערבים שם ואמרו לכנופיות שלא ייתנו שבינתיים את זינאתי ואת עבדאללה תפסו וחיכו כאילו והכינו מדורה והכינו הכל בשביל לשרוף וחיכו שיתפסו אותי. כן, הכינו את הכל בכדי לשרוף אותנו. כן, אנחנו נשרוף. כן, וחיכו שיתפסו אותי, המזל שלא תפסו אותי. זה הם נשארו בחיים. אז באו הדרוזים ואמרו להם, תשמעו, אנחנו לא ניתן לכם להרוג את היהודים. התחיל בכוחי, בא כאן לפנדי גם כן ואמר בגלל יהודי כן, לא כאן ופה ושם התחילו לדבר איתם, והוא הבטיח להם למחרתו בבוקר הוא יגרש אותנו מפקיעין. ולא נהיה. בסדר, בבוקר הביאו איזה אוטו אחד איזה טנדר, טקסי, אני שברולט שישבנו היה לו בצדדים פה טייר אחד ופה טייר אחד, ספר על הכנפיים ועל הזה ישבנו 21 ואיזה דרך, לא הייתה דרך והביאו אותנו עד נהריה יוסי